שלום חברים, כאן מובי גיא. לפני כמה ימים, אתמול, שלשום, אני לא זוכר, יש לי אלצהיימר, הסתיימה הסדרה פלמ"ח. אני כבר ביקרתי חלק ממנה, את ה-15 הפרקים הראשונים שהיו, ובעקבות הביקורות עשיתי גם סרטונים על ההגנה ועל האצ"ל, סרטון על הלח"י אמור להגיע בקרוב. ובסך הכל, עכשיו כשהסדרה נגמרה, איך אני יכול לסכם אותה? הסרטון הזה אמור לכלול עקרונית ביקורת על הסדרה כעצמה, ומחשבות שיש לי בנוגע לעתיד, לעונה שנייה או דברים כאלה. אני מוציא מהסרטון הזה הסתכלות על היבטים היסטוריים, אני שומר אותם לסרטון בפני עצמם, כי זה הרבה מאוד היבטים ואני מעדיף כאילו ביקורת על הסדרה כעצמה וביקורת על הסדרה מהאספקט ההיסטורי. כמו שעשיתי קצת על מבצע פינאלי לפני איזה שנה כבר, וואו. בכל מקרה, בסך הכל אני יכול להגיד שפלמ"ח הייתה מעניינת. היה שיפור גדול בסדרה, והיא הראתה קצת יותר בגרות. המערכות יחסים שהיו בסדרה, כי אין סדרת נוער שפאקינג יכולה בלי זה, היו בסדר. היו, הייתי אומר, זוגיות שהעדפתי יותר מאשר אחרים. הזוגות אישית האהובים עליי זה היו אמיל ושרה. הם היו ממש חמודים, והיה להם באמת כימיה טובה. זו האחיינית של יאיר לפיד. אבל בתכלס, כאילו, מה שהיה כאילו עם אמיל ושר, אז שהם נפרדו וחזרו יותר פעמים מרוס ורייצ'ל, וזה הישג. אבל זה היה הגיוני למה זה היה ככה. בגלל הסיטואציה, היא הבת של הקולונל הבריטי האנטישמי. זה היה באמת מעניין היחסים והכימיה הזאת שהייתה ביניהם. דן וגאולה היו חמודים, כאילו, בתור זוג, אבל הם היו יותר הרבה דמויות משנה כאלה, הייתי אומר, לסיפור. דן קיבל, אני חושב, יותר אפקט על הדמות שלו בסדרה, בגלל שהוא בעצם אח שלו שהוא מעורב בעצם, והייתי רוצה לדעת יותר על אח שלו. ומה שכאילו עובר שם שאח שלו נתפס, וזה נתן לו יותר אימפקט, כי אני חושב הוא היה בתחילת הסדרה בין היותר משעממים מבין הדמויות. בנוגע לגאולה, אני חייב להגיד, אני חושב שהסיבה שהם קראו לה גאולה, לא, זה לא על שם גאולה אבן, אני חושב שזה נראה לי הם קראו לה ככה על שם גאולה כהן, שהייתה השדרנית המאוד ידועה של הלח"י, כי אגב, גאולה כהן זו אמא של צחי הנגבי. אני מכניס פשוט פוליטיקה לסרטון הזה, ואני רוצה לראות איך אתם מגיבים. אני חושב שהזוג הכי טוב שהיה בסדרה, אלה היו מרי ויוחנן. אתם יודעים למה הם היו הזוג הכי טוב? כי הם אשכרה התנהלו כמו זוג. היו להם ריבים וקשיים, ובאמת כעסו אחד על השני על הרבה דברים, אבל הם השלימו. הם התפתחו והם התחזקו כזוג. הייתה להם את המערכת יחסים הכי בריאה בכל הסדרה הזאת. הם לא רבו, הם לא נפרדו בגלל כל דבר. זה היה לג'יט מערכת יחסים בריאה, ואני מציע לכם ללמוד ממנה משהו. אני למדתי באמת. שלהיות שם באמת אחד בשביל השני, וזה היה מאוד יפה. מרי גם נתנו לה הרבה מאוד לדמות שלה, כי עם כל הסיפור עם אחותה, והטראומה שכאילו היא עברה, ומזל שבסוף באמת מגלה שאחותה גם חיה והכל, זה נתן הרבה אימפקט לדמות של מרי. אוקיי, אבל אני חייב להגיד, הקאפלס העיקריים, אני לא הכי מתתי על אורי ועל אלינור, לא בגלל שאני לא חושב שאין להם כימיה, אני חושב שיש להם כימיה טובה ויש להם יחסים כאילו זה, פשוט היחסים ביניהם היו פשוט בלגן. הם נגמרו, הם הסתכמו בשני משולשי אהבה, שניים, יותר מפאקינג דמדומים. משולש אהבה אחד, אלינור, אורי ורות. משולש אהבה שני, אלינור, אורי ותומאס, החבר שלה מהשואה שהיא חשבה שהוא מת, אבל מסתבר הוא חי. זה כאילו, זה תומאס, ואז רות מתאהבת בחבר הזה. פאקינג קרייסט, חבר'ה. כאילו, זה המון, זה קצת עשה לי כאב ראש עם העניין הזה, וכאילו, מה שכן, אם אני יכול להגיד, הדמות של רות, אני חושב, היא עברה את הכי הרבה שינוי בסדרה. אני שנאתי אותה בהתחלה. היא הייתה ביצ'ית, לא מקבלת וקנאית כזאת. אבל ככל שהסדרה התפתחה באמת, נהייתה יותר אכפתית, נהייתה דואגת, למדה לשתף פעולה, לחשוב באמת על אחרים. ואנחנו גם גילינו את הסיפור שלה, מאיפה היא בעצם באה. וזה לג'יט היה קטע טרגי, ולג'יט תפס אותי. באמת היה לי עצוב. אני חייב לתת קרדיט ליעל שלוי, היא עשתה שם תפקיד מאוד מאוד אמין, אני ממש הרגשתי את מה שהיא עוברת, וזה היה טוב לראות את זה. יעל וחיליק היו גם תמיד נהדרים כמו תמיד, וזה
אפילו המדריך החדש שהחליף את יעל יוחאי, שהוא היה חר ברמה של רסר בצהל, שזה אומר הרבה, גם אותו הוא קיבל גם איזו גאולה כזאת, הוא כאילו נורא השתנה וזה, וכן עיקר שהוא אכפת לו פשוט מהמשימה, הוא פשוט נראה לי יותר שם את המטרה הלאומית לפני האינדיבידואל, שאפשר להתפקח הרבה על, על האם זה נכון וכדומה, ואפילו כאילו ברגע האמת הוא אפילו חטף כדור בשביל אמיל, כאילו בשביל להציל אותו, שזה כאילו, you gain my respect, man, מה שכן הוא לא מת, כי אף אחד לא מת בסדרה הזאת, כן, אני חייב לפתוח את זה כבר עכשיו, אף אחד, אבל אף אחד לא מת בסדרה הזאת. אני אגיד זה ככה, אני לא רוצה שאף אחד ימות. אני אוהב את הדינמיקה בין כל השחקנים, בין כל הילדים, באמת מרגיש לי שהם חברים והכל. אבל יורים בהרבה חבר'ה בסדרה הזאת. ומי שיורים בו ומת, זה רק אנשים שהם לא דמויות מרכזיות. ויש למוות שלהם אימפקט, אבל לא הרגשתי את זה מספיק. לא הכרתי את פאבל מספיק בשביל שיהיה לי עצוב שהוא מת. היה לי עצוב, הוא נרצח על ידי, נרצח סתם, בגלל דברים כאלה ואחרים, ואמרתי שהוא באמת היה אימפקט על אמיל וזה, אבל לא הרגשתי שאני הכרתי אותו מספיק בשביל שבאמת יהיה לי כל כך עצוב עליו מספיק. וזה חבל, ובכל שאר המקרים, 90% מהאנשים שחוטפים פה כדורים בסדרה הזאת יוצאים חיים. חיליק, יוחאי, שרה, חבר'ה, אתם יודעים מה זה לחטוף יריה, נכון? אם אתה חוטף כדור בגב, או בצוואר, או בבטן, אתה לא פשוט שם על זה פלסטר והולך, אתם יודעים. הם כן שמו את הגיבורים במצבים יותר מסוכנים פה, באמת היה סכנה ומוות, באמת הרגשתי איום, אבל... אתם יודעים, כדור, חוטפים כדור, אתה מת. ואני לא הייתי אומר שבאמת אני רוצה שאנשים ימותו וזה, זה לא משחקי הכס, ואני מבין באמת למה, זה לא צריך להיות גם, אני לא צריך להיות קרביים בחוץ, או אנשים כאילו מתים בכמויות אדירות, אבל תכלס, עצם זה שאנחנו לא רואים באמת אף אחד נהרג, או אפילו הייתי אומר נפצע באורח אנוש, ממש אנוש, ומיריה, זה יוצר איזו קונספציה למי שצופה את זה שהמאבק למען קום המדינה לא היה כזה פאקינג אלים. כי נהרגו חבר'ה שם, נהרגו הרבה מאוד חבר'ה בכל מיני פעולות כאלה ואחרות. זה קצת, אני לא מצפה שבאמת כאילו יהרגו את הדמויות הראשיות או משהו, אבל אני חושב שמוות של דמות בסדרה יכול לתת אולי, כאילו אם באמת עושים את זה נכון ובאמת משמעות, לתת אימפקט לסדרה ומראה על העולם ועם מה הם באמת מתמודדים, שזה לא משחק ילדים במאבק למען קום המדינה. עם זאת אני כן אגיד את האמת, שהפלמח זו כן הייתה המחתרת הכי פחות אלימה מבין כל המחתרות האחרות. הפלמח לא באמת נכנס לעימותי ירי ברצינות כמו שהעצל והלחי היו, אני דיברתי על זה כבר. אם נסכם את זה הכי פשוט, הפלמח היו די פאקינג שמאלנים. מה שכן אני חייב לתת לסדרה גם קרדיט שהם באמת נכנסו באמת גם למקומות יותר קשים, הם שוב נגעו הרבה, הפעם באופן לא סאטל בכלל, ואני חושב באמת זה לא היה סאטל איך שדיברו על זה, היחס בין ניצולי שואה לבין הצברים. הקטע של אבא של אורי, שהוא כאילו בא לבקר ופוגש את עינו, הוא כמעט אמר את זה. הוא כמעט פאקינג אמר את זה. את באה עם מקום אחר, עם אנשים אחרים. אני יודע בדיוק כמוך. אנשים שלא נלחמו, אנשים שהלכו כצאן... היה צריך להילחם. הוא כמעט אמר, למה הלכתם כצאן לטבח? שזה אפשר להגיד דבר הכי נורא שאתה יכול להגיד לאיזשהו ניצול שואה. זה דבר נוראי להגיד. אבל זה המשפט נורא פופולרי ונורא עובדתי ממש. אפשר להגיד שהמיתוס שלו נשבר רק במשפט אייכמן. את המילה טבח אנחנו לא ממש שומעים שם, אבל אתה לא צריך הרבה שכל בשביל להבין באמת על מה הוא מדבר. ושוב יש את הבחירות המוזיקליות המוזרות. נגיד שיורים בחיק, אנחנו שומעים את בנג בנג. I was 5 and he was 6 we rode on horses made of sticks. אתם יודעים השיר שקיל ביל גרם לו להיות כל כך מפורסם? עדיין יש את הבחירות האלה ומשהו שממש הצחיק אותי זה כשיש קטע אחד שבו הם יושבים בקולנוע כזה קטן, הם רואים את הסרט קזבלנקה שזה בין הסרטים הכי מוש שיש בעולם, באמת אחד הסרטים האהובים עליי, קלאסיקה קולנועית, אם אתם אוהבים סרטים כאילו מתור הזהב של הוליווד, באמת קלאסיקה נהדרת. Must watch לכל חובב קולנוע באשר הוא, לכל המובי גייז שיש שם בחוץ כמוני.
אבל מה שהצחיק אותי הוא שהם כאילו יושבים רואים את הסרט הזה, שהוא באמת קלאסי. אבל לא רואים אף סצנה מהסרט. לא רואים באמת סצנה מהסרט. מה אנחנו, כן? אנחנו רק שומעים את השיר As Time Goes By. זה באמת נהיה אחד הסמלים מהסרט וכל זה. אבל, כאילו, לא רואים אף סצנה מהסרט. Warner Brothers ו-MGM לא נתנו להם אישור לשים את הקטעים. זה פשוט מצחיק כאילו לחשוב על זה. ושוב, אני כבר אמרתי את זה ואני אומר זאת שוב. למה בשם פאקינג סטלין לא הכנסתם את ההמנון של הפלמח בשום מקום? אפילו לא בסיום. הם יכולים לשים את זה שהם שרים את זה. הם כאילו יושבים כלואים כזה, מתחילים לשיר את קלניות. אני מת על שיר ואני מת על שושנה דמארי. שלי רק אתם אשכנזיה לשחק אותה. אבל אני הייתי חושב שהיה יותר הגיוני שהשירו מי... זה ההמנון של הפלמ"ח, איך אתם יכולים לעשות סדרה בלי להכניס את ההמנון הזה פנימה? זה לא משהו שאני ממש כואב, פשוט משהו שאני מרגיש שחסר כאילו. זה חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של הפלמ"ח. אבל עכשיו, אני חייב לדבר איתכם על הנאצי בחדר. קפטן הרולד רובסון, או אם אנחנו מתאים את זה לנאציזם, דרגות אס-אס ודברים כאלה, הופשטרומפרר מרטין זם. הייתי אומר, לא אהבתי על הרעיון זה שהוא נאצי. זה הקטע, אני חושב שאיך שהם התחילו את הרולד, הוא היה מספיק מעניין. ממש אהבתי את הסצנה הזאת שהוא יושב מול אמיל ואלינור בתר ומסביר להם כאילו, לא, את האמת לא אכפת לי מדינה יהודית. מגיע לכם אחרי שעברתם. המשפט הזה. לי זה לא כל כך משנה כל העניין הזה של מדינה יהודית. מה שעברתם, איך שנלחמתם על החופש שלכם. האמת שמגיע לכם מדינה. אני התגייסתי לצבא כדי להילחם בנאצים. לא כדי לרדוף אחרי יהודים מסכנים. הוא עשה לי צ'ילס. אני לא זוכר. זה באמת אמרתי עצמי, זה היה כזה, פה. וזה באמת היה עוצמתי. זה כאילו אומר לך שהבן אדם זה, הוא אפילו לא שונא יהודים. הוא אפילו לא שונא יהודים. הוא פילו שמי. לא אכפת לו שתהיה מדינה לידים, אבל הוא איש שירות הקולוניאלי הבריטים, הוא משרת את האימפריה הגדולה, הוא נורא באופי שלו, גם באכזריות שהוא באמת הפגין, וכן, הבריטים היו אכזריים, הוא נורא הזכיר לי את ג'פרי מורטון, שהיה בעצם האיש שרצח את יאיר, את אברהם שטרן, יאיר, המפקד של הלכי, שהוא היה איש אכזר לכל הדעות, ומצאתי אותו כדמות כבר מעניינת לזה, אבל... הם החליטו לזרוק את כל העניין הזה מהחלון ברגע שהם הפכו אותו לנאצי. זה כאילו כל המשפט הזה עכשיו הוא כאילו חסר משמעות. אני אומר אם הייתם רוצים כאילו להשאיר את זה, אני חושב אם היו צריכים להוציא את כל הסצנה הזאת מהכלא בכלל, להוריד אותה אם הם ידעו שהם הולכים ללכת על טוויסט בסגנון הזה, כי פשוט זה הורס את הקטע שאני חשבתי הוא היה באמת מאוד עוצמתי ומעניין לדמות כזאת של רשע וזה. כאילו כל מה שהוא מחפש זה בעצם באמת המזוודה. אני חייב להגיד, המזוודה היא מגפין טוב, שבאמת... אני מעדיף שזה באמת יהיה משהו באמת שתורם לסדרה ולמה שיהיה מאשר זה זהב או יהלומים או... אבל מה שבאמת העניין הוא שברגע שגילו שהוא כאילו נאצי היה להם קצת משהו שהם עשו עם זה שכאילו הסיבה שהוא מתעסק עם המזוודה ורוצה את זה הוא בעצם הוא רוצה לתת את זה לרוסים בזמן כל המלחמה הקרה בעצם ולקבל ככה זהות חדשה ולברוח לדרום אמריקה וזה היה כן מעניין יכול להיות מה שכן, אני חייב להגיד שאני לא חושב קצין נאצי יהיה מספיק טיפש בשביל להתחבא בתוך בסיס שלם מלא בבריטים. אבל אני אגיד את זה ככה, בשעה מסוים הוא כבר מקבל את המסמכים האלה. והוא עדיין רודף אחרי הפאקינג מזוודה הזאת. למה? לא נותנים לנו ממש אפילו הסבר למה. כאילו, וזה קצת האמת היא, אני שם את זה ושאומר שזה קצת מוריד לי מהסיום של הסדרה, כי הוא עולה על האמירם שוחט, על האוניית מעפילים הזאת שאגב הייתה אונייה אמיתית, והיא קרויה על שם אמירם שוחט שהיה אחד מחפגים על יורדי הסירה. שדיברתי עליהם בסרטון על ההגנה והפלמ"ח, אבל למה הוא צריך את המזוודה הזאת? שיקח סירה, ישוט לדרום אמריקה, וישב. שישב בדרום אמריקה בכיף, יפתח שמפניה, ישתה עם אייכמן מנגלה וכל החבר'ה שם שברחו. למה הוא צריך כאילו עדיין את המזוודה הזאת אם הוא כבר קיבל את הסרטיפיקנט שהוא צריך ואת הזהות החדשה וזה? ועוד מהפאקינג רוסים? זה פשוט הרגיש לי... כאילו, לא, הייתי אומר שהייתי רוצה הסבר למה הוא רוצה את זה, אולי למכור את זה עוד פעם, או... אני לא יודע מה, לרדוף עוד יהודים, כי למעשה הוא בעצם חלק ממחתרת נאצית חדשה שהוקמה. על מנת להשמיד ולהשתלט מחדש, לבנות את הרייך הרביעי.
אני אתן להם מלא קרדיט אם בעונה השנייה הוא חוזר לחיים ומסתבר הוא כל הזמן הזה היה חבר בהידרה. אז כל הבעיות שלי איתו יעברו, ואני ממש הכי בעד. שיגלו בסוף שברטיזים כל הזמן הזה היה חבר בהידרה, אל הידרה וכל זה, זה יהיה מגניב, אבל אני בספק בגלל שדיסני עוד לא קנו את ניקולודיון. עוד לא, נכון? סך הכל... כל הסיפור הזה מסתכם בזה שהטוויסט העלילתי של הסדרה היה שהרשע הבריטי הוא למעשה רשע נאצי. הוא היה סבבה, ואני חושב שזה שתחק אותו כאילו באמת עשה תפקידו, אבל אני חושב, הם לא צריכים לשבת אולי עוד איזה כמה קצת באמת על איך הם עושים את הטוויסט, איך זה באמת יסתדר. אני לא הייתי אומר שזה דבר נוראי, אבל זה פשוט משהו שכזה... הרגיש לי כזה לא שייך, ואולי הם היו צריכים עוד לשבת כאילו קצת, או אפילו לחתוך את הסצנה הזאת בבית כלא שהוא מדבר בעצם על זה, אז אולי הייתי מעכל את זה יותר. אוקיי, ועכשיו את החלק הזה של הסרטון אני רוצה לדבר קצת על מה אני כאילו חושב אולי עונה הבאה או משהו כזה. קורה הרבה אנשים שאומרים, יו, אני מה זה מחכה, מה זה בא לי עונה שנייה, מה זה בא לי עונה שנייה? אבל אני כאילו באמת ישבתי וחשבתי לרגע, מה הם יעשו בעונה שנייה? בסך הכל בוא נחשוב באמת על זה. מירם שוחט, אני אגיד זה ככה, הגיע באוגוסט 1946. חודש לפני זה, כמה ימים אפילו לפני, תנועת המרד כבר הפסיקה להתקיים. הפלמ"ח וההגנה הפסיקו רשמית את המאבק האקטיבי שלהם. והם יותר התמקדו במוניות מעפילים, שרובן הגדול לא הצליחו לעלות לארץ, וכל מיני פעילויות התיישבות, כמו 11 נקודות בנגב, או ביריה שבצפון. אז אני שואל את מה הם יעשו בעונה הבאה. הם יכולים להציג באמת מאבק אקטיבי של הפלמ"ח נגד הבריטים, אתם יודעים למה? הם לא באמת ניהלו מאבק אקטיבי ופעיל. מהרגע שתנועת אמריקה התפרקה, זו הייתה תקופה יחסית שקטה שלהם. בטח היו כל מיני עימותים או דברים כאלה, אבל לא באיזה מאבק צבאי, נגיד לא היו יותר ליל הגשרים או פיצוץ הרדאר או הפריצה לאטלית או דברים כאלה. אז מה הם יעשו באמת בעונה שנייה? אני באמת לא יודע. אני חושב אולי משהו שהם יכולים לעשות שיהיה יותר מעניין מאשר לעשות לזה עונה שנייה, זה הוא לעשות לזה ספינוף. ספינוף על האצ"ל ועל הלח"י. המחתרות האחרות שהיו בעצם. אני חושב במשך שנים, בן גוריון נורא ניסה לדחוק לפינה את המורשת של האצ"ל ושל הלח"י. להתעלם מהם, לא להתייחס אליהם, פשוט להבליט את ההגנה ואת הפלמ"ח ולהגיד רק בזכותם קמה המדינה. דיברתי על זה בסרטון על האצ"ל, נגיד. תחשבו על זה ככה שאות ההגנה הוא ענק ב-1958, אות האצ"ל הוא ענק רק ב-1979, והלח"י ב-1980. וזה מראה שבאמת היה אפליה מאוד גסה של הממשלה המפאיניקית של בן גוריון כלפי הפורשים, כמו שהם קראו להם. ואני באמת חושב, אם עושים סדרה על החבר'ה האלה של האצ"ל ושל הלח"י, אני חושב יש יותר מקום לפתוח גם את המורשת שלהם. הם גם גייסו חניכים שיעשו בשביל שיהיו חברים בתנועה והכל. ואני חושב, יש מקום לעשות סדרה גם עליהם, ולדבר על המורשת שלהם, ואולי לשחזר כל מיני פעולות שהם עשו. הבעיה היחידה שאני חושב שהיא לא כל כך אפשרית אם יעשו דבר כזה, וזה לא בגלל שאני לא חושב שאפשר לעשות, זה אני חושב פשוט לניקולודיון, לטיניק, אין ביצים. סדרה על האצ"ל ועל הלח"י... היא לא יכולה להיות קיד פרנדלי, היא חייבת להיות אלימה, אפילו מאוד, במאבק למען קום המדינה. האצ"ל והלח"י היו הכי נאבקו בכל רמ"ח איבריהם, אנשים מהם נתלו על ידי הבריטים בגלל המאבק הזה. אז אני חושב שיכול להיות מעניין אם יעשו משהו כזה, אולי אפילו סדרה נגיד מוגבלת לצפייה, נגיד אולי שברו אותה כזה בערב, מאוחר אותה, כשילדים יותר גדולים רואים את זה, ולא סדרה שמיועדת לילדים בני 8. על העצב והלך, כי זה לא יתאים לזה. זה פשוט משהו שאני חושב שיכול להיות אישית מעניין. אם הם רוצים עונה שנייה לפלמ"ח, אני חושב שצריך לקפוץ כבר יותר כבר להכרזת העצמאות ולזה, כי שם כבר יש יותר אירועים ויותר דברים, ומלחמת העצמאות וגם פירוק הפלמ"ח, אז יש יותר, אני חושב, עם מה לעבוד מהאספקט ההיסטורי ומאירועים, כי זו סדרה שדי נשענת על הדברים האלה. סך הכל מהסיכום של הסדרה, מהצפייה בפרק האחרון ומהצפייה של כולם לפני זה, היה לי עניין, הפרקים גרמו לי לחזור ולראות, אהבתי את הדינמיקה של השחקנים, אהבתי את מה שאני ראיתי, עניין אותי. ואני באמת מקווה שהסדרה הזאת אולי תגרום לכל מיני ילדים, שאולי עד היום לא היה להם אכפת מההיסטוריה של המדינה או מאישים שונים, להיכנס לרגע לאינטרנט או לקחת איזה ספר בתחום על
על קום המדינה, וזה אולי להסתכל קצת יותר על הפרטים. אם אהבתם, תחצו על לייק ותשכו להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון הקטן ליד כפתור סובסקרייב, להיות מוקם על כל סרטון שזה בעתיד, ותכתבו לי בתגובה לסרטון, ואו במדיות השונות אם אתם רוצים, מה אתם חשבתם על הסדרה, האם היא עניינה אתכם, האם באמת ראיתם אותה, ותתפרו אליי בסרטון החדש של קולנוע נגד מציאות על הסדרה פלמח, שבו אני אדבר על ההיבטים ההיסטוריים שאותם אני מרגיש שאני צריך לתת להם ביקורת משל עצמם. ביי!